אנחנו רואים פרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. אנחנו רגילים לחשוב מה זה לך לך, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו קום ותלך. אבל צריך לדעת יסוד גדול שכתוב בספרים הקדושים שזה לא היה הליכה אחת של אברהם אבינו, אלא זה היה שתי הליכות. הליכה ראשונה, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו לך לך, אברהם אבינו הלך רק עם לוט לבד. אברהם אבינו הלך רק עם לוט לבד, לא עם שרה, רק עם לוט לבד. ואברהם אבינו הלך 5 שנים, היה בארץ ישראל. אברהם אבינו אחרי 5 שנים חזר לארץ ישראל, חזר לאיפה שהוא היה גר, ואז הלך עוד פעם עם שרה ועם כל המשפחה שלו. מישהו יודע יסוד, מישהו יודע הדבר הזה? אברהם אבינו זה לא היה לך לך פעם אחת שאברהם אבינו קם והלך מחוץ לארץ, לארץ ישראל. אלא אברהם אבינו הלך 5 שנים עם לוט לבד, ואחרי 5 שנים שהוא הלך עם לוט לבד הוא חזר, ואז הוא הלך עוד פעם. ואם תסתכלו במילים של התורה הקדושה, תראו שהקדוש ברוך הוא אומר, לא אומר לו, לך לך אתה ושרה ומשפחה, לא. לך לך מארצך אתה. אברהם אבינו הולך 5 שנים, בגיל 70 אברהם אבינו הולך, חוזר בן 75, ואחרי כן הוא הולך עם שרה אמנו, ומי הלך איתו בהליכה הראשונה? רק לוט, אדם אחד. לוט, אולי עוד אנשים, אבל הליכה הראשונה היה לבד, אברהם אבינו ולוט לבד. ואז אברהם אבינו חזר, אחרי שאברהם אבינו חזר, אברהם אבינו שוב הלך והמשיך כל מה שאברהם אבינו עשה. מישהו רוצה צדיקים לומר משהו על הדברים האלה, על התחלה של הדברים? אולי אפשר לבאר ולומר עוד דבר, יסוד גדול. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו ללכת. אברהם אבינו לוקח את שרה, לוקח את לוט והולך. והתורה מדגישה ואומרת שלוט כל הזמן, אברהם לוקח איתו את לוט, לוט הולך עם אברהם. התורה כל הזמן מדגישה את לוט שהולך עם אברהם אבינו. מה הדגשה? למה אברהם אבינו כל כך שמר על לוט? מה היה לאברהם אבינו כל כך לשמור על לוט? מה היה לאברהם אבינו כל כך שהוא שמר כל כך על לוט? אלא ידוע שכל הנשמות של עם ישראל היו כלולות באברהם אבינו. והנשמה של לוט עוד הייתה כלולה, הנשמה של דוד המלך עוד לא הייתה כלולה בתוך אברהם אבינו, אלא הייתה כלולה עוד בתוך לוט. הנשמה של לוט לא הייתה, של דוד המלך עוד לא הייתה בתוך אברהם אבינו. היא לא הייתה אצל אברהם אבינו, כי דוד המלך היה גר. הנשמה של דוד המלך לא הייתה אצל אברהם אבינו. כל הנשמות של עם ישראל היו בתוך אברהם אבינו. הנשמות שלנו, הנשמות של דור הבא, הנשמות של דור הקודם, כל הנשמות של עם ישראל היו בתוך אברהם אבינו. כמו שכל הנשמות של כל כלל העולם היה אצל אברהם אבינו, אצל האדם הראשון. האדם הראשון הוא היה אדם שכל הנשמות של כל העולם היו כלולות בתוכו, והיו נמצאות ושזורות וכלולות בתוך האדם הראשון. וכתוב שלא היה מציאות לאדם הראשון לא לחטוא, כי כל הרוע שיש בעולם, האנשים שמתנהגים לא טוב במשך כל הדורות, זה היה בתוך אדם הראשון, והם גררו את אדם הראשון לחטוא, ואדם הראשון אז חטא. וידוע שכל אחד ממקום אחר בגוף של אדם הראשון, משם השורש של כל אחד, כמו שכתוב בספרים הקדושים, שאדם הראשון היה מיד ימין של אדם הראשון, אברהם אבינו היה מיד ימין של אדם הראשון, יצחק אבינו היה מיד שמאל של אדם הראשון, יעקב אבינו היה מיד ימין ושמאל ביחד, ומשה רבנו היה מהקנה בגרון. וידוע שהידיים של אדם הראשון לא נגעו בעץ הדעת, לא נהנו. כי חווה הכניסה לאדם הראשון את האוכל בתוך הפה, את עץ הדעת בתוך הפה. אדם הראשון לא נגע בעץ הדעת, לא החזיק את זה, לא נגע בזה. והקנה, ידוע שהקנה הוא לא נהנה, מתי שאדם אוכל הקנה הוא לא נהנה. הוושת נהנית, הקנה לא נהנה. ומשה רבנו שורש נשמתו היה מן הקנה בגרון של אדם הראשון. אז משה רבנו לא חטא בחטא עץ הדעת משום שהוא היה מהקנה. אברהם אבינו לא חטא משום שהוא היה בידיים של אדם הראשון. יצחק אבינו לא חטא משום שהוא היה ביד השנייה. יעקב אבינו לא חטא משום שהוא היה בשתי הידיים של אדם הראשון, אחד מימין ואחד משמאל. אז אברהם, יצחק ויעקב לא היו בחטא של אדם הראשון, ומשה רבנו לא היה בחטא של אדם הראשון. לכן כתוב תפילה למשה איש האלוקים. מה פירוש תפילה למשה? כל התפילות של עם ישראל עוברות דרך הכוח של תפילה של משה, כי משה רבנו לא חטא בחטא עץ הדעת. וכבכל התפילה של משה רבנו זה מהגרון, שזה היה טהור ולא חטא ולא נהנה מעץ הדעת. ולכן תפילה למשה איש האלוקים.
אז אם כך, אדם הראשון, אברהם אבינו, כל הנשמות של כלל עם ישראל היו כלולות באברהם אבינו. והנשמה של דוד המלך לא, כי הוא היה גר. דוד המלך היה בן גרים. אז אברהם אבינו, הנשמה של אברהם אבינו לא הייתה כלולה בתוכו. אז זה היה בעיה. כי אברהם אבינו, כל מה שעבר, היה צריך שכל הנשמות של כלל עם ישראל יהיו בפנים. ואם אברהם אבינו, דוד המלך לא בפנים, הנשמה של דוד לא בפנים, אז יש חיסרון לדוד. אז לכן אברהם מקפיד לקחת את לוט איתו לכל מקום. שלוט יעבור עם אברהם אבינו את הכל. שלוט יהיה עם אברהם אבינו בכל מקום, בכל דבר, שהוא יצטרך לעבור איתו את הכל. כי מתי שהוא איתו ונמצא איתו בהכל, הוא עובר איתו את הכל, אז הוא חלק, הוא חי את הכל. לכן זרקו את לוט לכבשן האש. גם את ארן זרקו לכבשן האש, ארן נשרף. אבל ארן היה יחד עם דוד, עם אברהם אבינו, אחרי כן נכנס נשרף, לוט היה עם אברהם אבינו וניצל. אז הנשמה של אברהם, של דוד המלך הייתה בתוך לוט, ולא בתוך אברהם. ואברהם היה צריך ללכת לקחת איתו את לוט. למה לקחת איתו את לוט? בכדי שבזה שהוא לוקח איתו לוט עובר איתו את הכל. לכן זה היה העניין שאברהם אבינו לוקח איתו את לוט לכל מקום. למה אנחנו רואים שרבנו ארי... ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. למה אנחנו רואים שרבנו ארי רומז בפסוקים דווקא את רבה? רבה, כי בכל זאת, זה מה שחשוב עכשיו לאברהם אבינו, רבה. דוד המלך, עוד הרבה לפני, רגל רביעית במרכבה. למה ארי הקדוש אומר, ואת הרכוש השם, את הראשי תיבות שאמרנו, למה רבה, למה הוא לא מדגיש? דוד המלך. רבי תומר קודם כל כך. מלוט נולדו משתי בנות של לוט נולדו אחד מואב, אחד עמון. אז מואב יצא מזה דוד המלך. מעמון יצא רבה, האמורה רבה. שהאמורה רבה יצא מכך. עכשיו דוד המלך, כולם יודעים שזה היה דוד המלך יצא ממואב. אבל גם היה את הבת השנייה שגם שם רבה. כי בכל שתי המשקל של שתי הדברים הגדולים שיצאו משתי הבנות של לוט, המשקל של שתי הבנות של לוט, הרי מה עשו הבנות של לוט? נתנו לאבא שלהם לשתות הרבה יין, מתי שהקדוש ברוך הוא החריב את סדום והם ברחו, הם חשבו שכל העולם נחרב ורק הם נשארו, ואבא שלהם, נתנו לאבא שלהם לשתות יין, אבא שלהם השתכר, והם היו עם אבא שלהם, ומזה התעברו, ומזה נולד, מזה נכד של דוד המלך, צאצא של דוד המלך זה מלוט שהיה עם הבנות שלו. אז מאחת יצא דוד המלך, מואב, מהשנייה מה יצאה האמורה רבה? האמורה רבה יצאה מהשנייה. ומה האמורה רבה? זה מה שדיברנו השבוע ואמרנו, האמורה רבה, מה הוא אומר בגמרא? אחד היסודות של האמורה רבה חייב איניש לבסומה, בפורים, שבפורים יהודי חייב לשתות יין עד שישתכר. אז הקשנו ואמרנו, מה רבה, למה דווקא רבה אומר את היסוד הזה? למה לא אמורה אחר? למה דווקא רבה אומר את זה? אלא משום שרבה נולד מהיין שלוט, שהבנות שלה, אם הסבתא שלו, סבתא רבא שלו, נתנה לסבא שלו, שזה אבא שלה, לוט יין. אז רבא בא לתקן את זה, בזה שהוא אומר, חייב איניש לבסומי, אדם חייב לשתות הרבה יין בפורים, עד שישתכר ולא יכיר בן ארור, אמר לבן ברוך מרדכי. אז כל מה שרבא אומר וכל מה שרבא, כל מה שרבא אומר וכל מה שרבא עושה, זה לתקן את מה שהסבתא רבא שלו עשתה, והסבא שלו לוט. ולכן הארי הקדוש אומר, בת אחת יצא מזה דוד המלך, מואב יצא מזה דוד המלך, אבל הבת השנייה יצא מזה רבה. שרבה היה אחד התנאים, האמוראים הגדולים שהיו בעם ישראל, מזה יצא רבה. אז לכן, גם הארי אומר, דוד המלך כולם יודעים, יצא ממואב וכו', אבל מה יצא מהבת השנייה? אז נבוא ונשאל, טוב, בת אחת יצא טוב, מה עם הבת השנייה? מה יצא ממנה? מה יצא ממנה? יצא ממנה אמורה רבה, שאמורה רבה היה קודש קודשים. מי רוצה צדיקים לומר דבר? רוצים לשאול את כבוד הרב עוד שאלה. לגבי אברהם אבינו, אנחנו רואים שכשסדום, אחרי שאברהם אבינו עשה את המלחמות, לקח את כל הרכוש, לקח גם את לוט, אז בא אליו סדום, אמר לו, תן לי הנפש, את הרכוש קח לך. אז אברהם אבינו מרים את הידיים ונשבע, שבועה, אני לא אקח לך אפילו שרוך נעל. למה? ורש"י מסביר, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא יברך אותי. אז לא הבנתי מה, זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא יברך אותך. צריך להנסית משהו עכשיו, הנה, עכשיו הגיעה לך ברכה. למה אברהם אבינו רוצה ברכה, כי בכל, מה, מהשמיים שירד איזה אוצר? לא הבנו צדיק, לא הבנו שאלה. אנחנו רואים שאברהם אבינו, כשבא אליו סדום... אברהם אבינו מנצח, הורג את החמש מלכים, מחזיר את הכל, אומר מלך סדום לאברהם אבינו, תן לי את הנפש ואת הרכוש שתיקח לך, תתן לי את האנשים,
הנפש ואת הרכוש ואת הכסף תיקח לך. מה אברהם אבינו אומר? מרים את היד נשבר, אומר, אני לא אקח ממך שום דבר. אומר, אונקלוס, תרגום אונקלוס אומר, התפללתי. מה פוש התפללתי? אברהם אבינו אומר, אני התפללתי לנצח במלחמה הזאת. המלחמה הזאת היא באה בתפילה, לא ניצחתי אותה, היא באה בתפילה. כך אומר אונקלוס, בתפילה. על הרבי תומר, מה השאלה? אז הוא אומר לו, לא, הקדוש ברוך הוא יפתח שאני אשיר, הקדוש ברוך הוא יפתח לברך אותי, אז אני לא תאמר אני ישרתי את אברהם, אני לא יכול לקחת את זה ממך. לא הבנו, אם הקדוש ברוך הוא יפתח להשאיר אותך, הנה, יש פה סיבה, הקדוש ברוך הוא נותן לך כוח. אז רבי תומר, נאמר יסוד גדול שצריך לדעת אותו, תחזיקו ראש צדיקים כולם, יסוד גדול. מה זה נס? נס, מתי שהשם עושה נס, הקדוש ברוך הוא לא בקלות עושה ניסים. למה? מה זה נס? הקדוש ברוך הוא ברא טבע. מה זה טבע? יש שמש, יש ירח, יש כוכבים, יש יום, יש לילה. הקדוש ברוך הוא ברא טבע. יש בעולם טבע. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא עושה נס, מה הוא גורם? הוא לוקח משהו על חשבון הטבע. כמו שיש לאדם מיליון שקל, מיליון דולר. יש לאדם מיליון דולר. זה שלו. פתאום לוקחים לו את זה, זה כואב לו. הקדוש ברוך הוא נתן ליום, יום, אור, שיהיה מ-6 בבוקר עד 6 בערב. אז האור זה שייך לאור. 6 בבוקר עד 6 בערב, האור שייך לאור. פתאום השם עושה חושך, שעה, אז נלקח מהאור שעה חושך. אז זה כואב לאור. זה שלי, למה לקחת לי? אז מתי שהקדוש ברוך הוא עושה נס, מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא לוקח משהו לטבע. והקדוש ברוך הוא לא אוהב לקחת דברים. הקדוש ברוך הוא נתן לך משהו, השם לא לוקח. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בטבע, מה ששייך לבן אדם זה שלו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לקחת משהו שנתן למישהו. הקדוש ברוך הוא נתן למיץ להיות מתוק, השם לא רוצה שיהיה נס ופתאום זה יהיה חמוץ. השם נתן כוח לשמן שידלק, יש לשמן את הפריבילגיה הזאת שהוא דולק. אם לוקחים לו את זה, אז זה מפריע לו. השם לא רוצה לקחת את זה לשמש. השם לא רוצה לקחת את זה לאור. השם לא רוצה לקחת את זה לשמן שידלק. מה שהשם נתן, השם לא רוצה לקחת. ומה זה נס? זה לוקח ממשהו שהשם נתן לטבע. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? מתי שהקדוש ברוך הוא נגיד לקח לטבע את היום, נאמר פתאום נהיה באמצע היום כמו אברהם אבינו וזרחה לו השמש. אז הקדוש ברוך הוא גרם שהשמש תשקע לפני הזמן. כמה זמן שקע לפני הזמן? שעה? אז הקדוש ברוך הוא שומר את השעה הזאת, ובאיזשהו הזדמנות מחזיר את זה לטבע. בשבילו לקחת לטבע את מה שהשם נתן לו. השם נתן לטבע עכשיו אור, השם לקח לטבע שעה אור, אין בעיה, אבל השם חייב לטבע שעה אור. באיזו הזדמנות הקדוש ברוך הוא מחזיר לטבע את השעה אור. נאמר, למה אברהם, בוא נלך עכשיו לפרשה ונדבר על זה בענייני הפרשה. מה אנחנו רואים בפרשת השבוע? הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, שיהיה לו בנים. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, מה תיתן לי בני, אין לי דמשק אליעזר. אליעזר העבד שלי, הוא יורש אותי. מה אברהם אבינו מדבר? השם אומר לו, מבטיח לו בנים. מה עומד פתאום אברהם אבינו ואומר לקדוש ברוך הוא, אליעזר יורש אותי. השם אומר לך בפירוש, אני אתן לך בנים. מה פתאום הוא אומר לו, העבד שלי יירש אותי. איפה הבנים שהשם? השם מבטיח לו. הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו בנים, ואברהם אבינו אומר, הבן שלי יירש, אליעזר יירש אותי. השם מבטיח לך בנים, תשמח. אלא מה? כתוב שכל הלצני הדור היו אומרים, מאבימלך התעברה שרה. מה פירוש מאבימלך התעברה שרה? מה, חס ושלום, חשדו שאבימלך היה עם שרה והשרה התעברה? קשה לחשוב כזה דבר. ואם היה כזה דבר, אז אבימלך היה אומר, כן, לא, מה פירוש לצני הדור היו אומרים, מאבימלך התעברה שרה? אלא צריך לדעת יסוד גדול. מתי שאבימלך לקח את שרה לביתו, ולקח את שרה אליו לבית, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן מכות על כל המדינה כולה. כל המדינה של אבימלך היה לה מכות, צרות, בעיות. ואחד הצרות שהיה לכל המדינה, שאף אישה לא הייתה בהיריון. כל הנשים, הקדוש ברוך הוא סגר את רחמם, אף אישה לא הייתה בהיריון. כל המדינה כולה, אסון גדול, אף אישה לא נהיית בהיריון באותו תקופה. מתי השם החזיר את זה? הרי נלקח מהטבע, הריון. באותו מדינה שלמה, אף אישה לא בהיריון. מתי השם החזיר את זה, מתי הקדוש ברוך הוא החזיר את זה לטבע, את זה שהקדוש ברוך הוא לקח את הכוח של ההיריון? מתי ששרה אמנו התעברה ונהייתה בהיריון? ואז לא רק שרה התעברה, כתוב שהרבה נשים התעברו. ואז מה אמרו כולם? אבימלך התעברה שרה. מה שעכשיו שרה בהיריון זה לא נס. אלא בזמן הזה שהקדוש ברוך הוא סגר את הרחם של כל הנשים, בזמן של אבימלך פתאום יש איזשהו גל של הריונות שכולם נהיים בהיריון.
ואברהם אבינו אמר, כזה הריון אני לא רוצה. מאבימלך התעברה שרה, זה לא כוח של שרה, אלא כוח בזמן של אבימלך שכולם התעברו, לא היו בהריון, ונלקח מהטבע להיות בהריון, ופתאום השם החזיר את זה לטבע להיות בהריון. אז אמרו כולם, כזה הריון, אברהם, כזה הריון אני לא רוצה. כזה הריון אני לא רוצה, אני רוצה הריון, אברהם הוליד את יצחק. איך כתוב? לא אברהם ילד את יצחק, אברהם הוליד, הידיע אברהם הוליד את יצחק. מה פירוש אברהם הוליד את יצחק? אברהם בכוח שלו, בנס שלו, לא בנס של הטבע, שנלקח הטבע בזמן של אבימלך, שאז אנשים לא היו בהיריון, והשם החזיר טובה, השם החזיר לטבע מה שלקח מהטבע. אלא מאברהם, אברהם הוליד את יצחק, אברהם הוליד, הוא הוליד את יצחק, לא שזה על חשבון הטבע שנלקח וחזר. וכך אנחנו רואים אצל יעקב אבינו, ושקע השמש וזרחה השמש. איפה שקיעה וזריחה של יעקב אבינו? מתי שיעקב אבינו הלך הלך, כתוב, השמש שקעה מוקדם, אז נלקח מהשמש זמן. איפה הזמן הזה חזר? וזרחה השמש, מתי שזרחה השמש ליעקב אבינו. אז הזמן שנלקח שם, ששקע השמש שעה, שעתיים לפני הזמן, את זה הקדוש ברוך הוא יחזיר. כל מה שהקדוש ברוך הוא לוקח מהטבע, הקדוש ברוך הוא מחזיר לטבע. הקדוש ברוך הוא מחזיר לטבע. כל מה שהקדוש ברוך הוא, נו לירם, כל מה שהקדוש ברוך הוא לוקח מהטבע, הקדוש ברוך הוא מחזיר לטבע. הקדוש ברוך הוא לקח עכשיו מהטבע משהו שמחזיר לטבע. עקדת יצחק, כל דבר, נסתכל כל דבר. קריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא קרא לבני ישראל את הים, השם החזיר את זה לטבע. איפה השם החזיר את זה לטבע? באחד הדברים בנביאים כתוב שהיה הרבה מים, השם היה מים, מים שהשם החזיר, יותר מים, החזיר לטבע מה שהים נקרא. כל מה שהשם לוקח מהטבע, השם מחזיר לטבע. אבימלך, בזמן של אבימלך, אבימלך היה, כל אנשים נהיו עקרות, שבוע, כמה ימים שאבימלך לקח את שרה, הקדוש ברוך הוא החזיר את זה לטבע, מתי ששרה נפקדה, כולם נפקדו, הרבה אנשים נפקדו, הרבה נשים נפקדו, אז אמרו, שם השם לקח מהטבע, פה השם החזיר לטבע. אברהם אבינו לא רצה שלצני הדור יגידו את זה, שלצני הדור יגידו מאבימלך התעברה שרה, שבזכות זה שכולם עכשיו מתעברים, כי שם השם לקח מהטבע. לכן אברהם הוליד את יצחק, אברהם הוליד אותו בכוחות עצמו, לא באף עניין, ואברהם הוליד, זה היה משהו מיוחד, זה היה דבר מיוחד, אברהם הוליד את יצחק. מה צדיקים? קלסטר פניו, הוא דומים, להראות שזה ממש... שזה ממנו, לא מפה ולא מפה, ממנו, מאברהם אבינו, מאברהם אבינו, לא על ידי מה שקרה עם אבימלך, כלום, זה מאברהם אבינו. זה מובן, לכן זה לצנע דור, לא שקרה דור. כי אם זה לא היה אמת, הם דקו, כי באמת הם ראו בעיניים שלהם שחזר בטבע. לכן זה לא שקרה. אם זה באמת היה נכון, זה היה שקרה דור. זה כתוב לצנע דור, כי בעיניים שלהם חזק, טוב. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? איך זה מתרץ מה שאברהם אבינו? במה? אברהם אבינו לא רצה לקחת מסדום כלום. הוא אמר לו, אני מחכה לברכה של השם, רש"י אומר. כי אם אברהם אבינו היה לוקח מסדום, אז כביכול אברהם לקח, נלקח, היה נס, היה איזה נס, נלקח. ואז היה צריך לחזור לאברהם אבינו באיזה מקום. אמר לו, אני מחכה משהו מהשם. אני לא מחכה משהו ממישהו שילקח ממישהו ואחרי זה אני צריך להחזיר את זה. אלא אני מחכה מברכה מהשם. כי מתי שדבר נעשה בנס, דבר שנעשה פה השם לקח, פה השם מחזיר. מתי שברכת השם היא תעשיר, זה בא מברכה מהשם, זה הכל עולם אחר. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? דבר שיש הבדל בין דיבור לבין תפילה. מתי שאדם מתפלל יש לו שורשים. אדם מדבר באותו רגע, אם אדם אומר, אם היה לי עכשיו כסף, מה הייתי עושה? ופתאום מלאך שמע אותו, וכן, השם שמע את תפילתו ונותן לו כסף. הכסף הזה הוא לא כסף נצחי, הוא יפסיד אותו איזה פעם. אולי כל אחד, אבל זה לא כסף עם שורש. אם אדם מתפלל וקיבל כסף, אז זה עם שורש. אם זה רק דיבר ויצא מזה ברכה, זה בלי שורש. אבל אם מתפלל וקיבל, יש לזה שורש. כמו שאמרנו השבוע באחד מהדברי תורה, יש שתי דברים שגורמים לאדם עשירות. מה שתי דברים שגורמים לאדם עשירות? מי זוכר את הדבר תורה? כבוד האישה, זה גורם לאדם עשירות. ודבר שני, מעשר, מתי שאדם נותן מעשר. מה ההבדל בין אדם שמכבד את אשתו שהוא זוכה לעשירות לבין אדם שנותן מעשר? אדם שמכבד את אשתו ומקבל עשירות, זה לא עשירות נצחית, זה עשירות בחיי עכשיו. יכול להפסיד מחר, יכול לא להפסיד מחר, זה לחיים שלו. דור הבא לא יודע אם זה יישאר או לא יישאר. אבל אדם שנותן מעשר, זה נצחי. ואיך הבאנו ראיה מאיזה פסוק? אל תראה. אל תראה כי עשיר איש, יחבב כבוד וכבוד.
אל תראה כי עשיר איש, אם אתה רואה איש שמעשיר כי ירבה כבוד ביתו, כי הוא כיבד את אשתו, כי לא במותו ייקח הכל. כי מתי שהוא מת זה לא לוקח את זה. זה לא נשאר לילדים. זה רק בחיים שלו. אבל מתי שהוא נותן מעשר, כן, זה נשאר לא לבנים, לנכדים. לכבוד של האישה זה רק בחיים שלו. זה לא משאיר לדור הבא. אדם שכיבד הרבה את אשתו בחיים, ובזכות זה זכה לפרנסה, כמו שכתוב בגמרא, הוקירו נשותייך בשביל שתתעשרו, תוקירו את האישה בשביל שתתעשרו, אז העושר הוא רק בחיים. אחרי שאדם מת, העושר הזה אין לו ברכה להישאר לילדים. אבל אם אדם נתן מעשר, יש לזה כוח שישאר לא רק לו, לא, אלא גם לילדים. וזה מה שכתוב בפסוק, אל תראה כי ישיר איש. למה הוא מעשיר איש? כי הרבה כבוד ביתו, כי הוא כיבד את אשתו. אמר רבי יוסי, מעולם לא קראתי לאשתי אשתי אלא ביתי, כי כיבד את אשתו. אבל הכבוד הזה שהביא לו את העושר, כי לא במותו ייקח הכל, זה לא יישאר לילדים שלו, זה רק בחיים שלו. מי רוצה עוד לומר משהו צדיקים? מה פירוש מתנת אוצר חינם? נדבר על זה רבי בן ציון באריכות. הגרים, אנחנו רואים גרים. אברהם אבינו היה מגייר אנשים ושרה הייתה מגיירת נשים, יצחק היה מגייר, יעקב היה מגייר. מה העניין הזה של הגרים? מה זה הגרים? גרים. מאיפה השורש של הגרים? אבל מאיפה השורש, אברהם אבינו, גייר אנשים, שרה אנשים, מה כל הגירים? מה כל העניין של הגירים? מה היה כל העניין של הגירים? אחד יהודי שמתגייר, אפשר להגיד שזה השורש שלו, באמת זה נשמה יהודית, רק שנפלה... מה זה גירים? נו, רבי דוד, מה זה גירים? יש מפרשים שאומרים מאיפה באו הגירים, כתוב מתי ששרה אימנו ילדה את יצחק, היו אומרים שזה לא ילדה של, ילד שלה, היא זקנה, היא בת 90-100. מצאו איזה ילד ברחוב, הביאו אותו, פעם לא היה אוקראינה, לא היה כאלה מקום, מצאו אותו באיזה פלישתים, באיזה מקום מצאו אותו. אז בשביל להראות לכולם שבאמת שרה ילדה, אז מתי שאברהם אבינו עשה מסיבה לכבוד ביום יגמל יצחק, שיצחק הגיע לאיזה גיל 24 חודש או כמה, שרה אימנו כולם באו לבית של אברהם, כל השרים וכל האנשים החשובים, והנשים של כל המטרוניתות, הנשים החשובות באו, ובשביל להראות לכולם שבאמת שרה ילדה, שרה הניקה את כל הילדים של העשירים. וכל ילד שינק משרה, יצא ממנו גר. כי יצא ממנו היה בו שורש של יהודים. אבל יש זוהר הקדוש מפחיד. הזוהר הקדוש אומר דבר מפחיד מאוד מאוד. רבי יעקב בן חנן, תשמעו, זוהר הקדוש מפחיד. אומר הזוהר הקדוש יסוד גדול. אומר הזוהר הקדוש שבן אדם שנמצא עם אשתו בקדושה, לא נולד ילדים, אבל נמצא עם אשתו בקדושה, כל פעם שהוא היה עם אשתו בקדושה, נבראת נשמה בשמיים. הנשמה הזאת אין לה גוף, אבל נבראתה נשמה בשמיים. והנשמות האלה נאספות, ואלה הגרים שבאים אחר כך לעולם. הנשמות של הגרים שיש בעולם, איפה הנשמות? מכל פעם שאדם היה עם אשתו בקדושה או בטהרה, לא יצא מזה ילד, אבל היה בקדושה או בטהרה, נברא ניצוץ של תינוק בשמיים, נשמה. ומתי שגוי מתגייר, מה הנשמה של הגוי? זה אותו זיווג של אותו בעל ואישה בקדושה או בטהרה, מאותו זיווג מה יצא נשמה, גוי יתגייר, מתלבשת באותו אדם. עוד גוי יתגייר, עוד מתלבשת באותו אדם. עוד גוי יתגייר, מתלבשת באותו אדם. וזה מה שאברהם היה מגייר את האנשים. מה אברהם היה מגייר? איך היה מגייר? אברהם ושרה לא היה להם ילדים הרבה שנים, והם שמעו על עצמם בקדושה או בטהרה, וכל מה שהיו ביחד כל פעם, גר, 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 עוד גר, יצחק אבינו גר, גר, עוד גר, יעקב אבינו עוד גר, עוד גר, בזה בנה את כל השורשים של כל האילנות של הגרים שהיו בעולם, בזה בנה יעקב אבינו, ויצחק ואברהם אבינו. כל השורשים של הגרים שם נבראו אצל אברהם, יצחק ויעקב. ולכן וזה אברהם היה מגייר את האנשים ושרה הייתה מגיירת את האנשים. איך מגיירת? על ידי זה שהם היו בקדושה או בטהרה, כך ברו את כל הגרים. זה יסוד עצום. זה השורש של היסוד הזה הוא מהזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר זה. מה צדיק? מאיפה הגיע הגרים?
שהקדוש ברוך הוא הציע את התורה לכל עם ועם, אז לא כולם אמרו לא רוצים. חזק אבי אילן. אמרנו זה לפני 3 שנים או 4 שנים, שמתי שהקדוש ברוך הוא הציע את התורה לכל האומות העולם, הקדוש ברוך הוא הלך לבני ישמעאל, לבני עשיו, לבני אדום, לכל, והציע להם תקבלו את התורה. אז אמרו לא רוצים, לא שכולם אמרו לא רוצים. עשו כמו משאל עם, בחירות, רוצים תורה או לא רוצים תורה, השם מציע את התורה, רוצים או לא. 70% אמרו לא רוצים, אז לא, רוב אמר לא, לא. אבל 30% שאמרו כן, אלה 30% או 10% שבסוף הם יהיו גרים, כי הם כן רצו את התורה. רק הרוב אמר לא, אז הם לא קיבלו. אבל אותם אנשים שרצו בתוך עצמם בשעה שהשם הציע את התורה לכולם, אותם אנשים שרצו, ממנם היה שורש של כל הגרים. אני שואל, למה אנחנו רואים שבסוף הגרים כתוב בחז"ל שהם חזרו לסורם? גרים של אברהם אבינו. אברהם אבינו, או שמאמינים, למה הדבר הזה לא היה בשלמות עד הסוף? רבי תומר צדיק, קודם כל אצל אברהם אבינו היה בעיה, איזה בעיה? כתוב בגיל, בן כמה אברהם הכיר את בורו? באיזה גיל אברהם הכיר את הקדוש ברוך הוא? מחלוקת. מאן דאמר אחד אומר בן 3, מאן דאמר שני אומר בן 48. אז מציאות, נשאל, המחלוקות האלה זה טוב, 3 או 48, אבל באמת כן, 3 או 48. זה מציאותי, מה? אתה יכול לחלוק דבר שהוא לא מציאותי, דבר שהוא מציאותי או 3 או 48, בן כמה? אז אפשר להגיד, זה צודק וזה צודק. איך זה צודק וזה צודק? 3, אברהם אבינו הכיר את השם, אבל הוא עשה את עבודה שלו לא לשם שמיים. היה לו מזה גם איזה הנאה, הוא נהנה להתווכח, הוא נהנה כך, נהנה כך. היה לו באיזה קו, הוא האמין בשם, חקר אחרי השם, אבל זה לא היה שלם לשם שמיים. ומתי שהוא היה כבר בן 48, אז הוא הגיע לתכלית של האמונה השלמה בהקדוש ברוך הוא. אז אברהם אבינו הכיר את בורו בן 3, אבל הוא הגיע לתכלית של העבודה האמיתית בהקדוש ברוך הוא בן 48. ולכן מתי שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם מתהלך לפניי ויהיה תמים, חלשה דעתו של אברהם אבינו. אברהם אבינו אמר שמא יש בי פגם, איזה פגם אברהם חשב שיש בו. אברהם אבינו אמר מגיל 3 עד 48, אולי הזמן הזה הוא פגם שפוגם בי עכשיו בנשמה ומזיק לי. אולי הפגם הזה הוא פגם קשה בנשמה שמזיק לי ונותן לי ירידה שאני לא יכול לעלות ולהתעלות. אז אם כך אפשר לומר, אותם גרים שחזרו לסורם, כי גרים שבעם ישראל שלא יחזרו לסורם, זה צריך להיות טהור. היה שם איזה פגם, לכן זה היה הפגם הזה, ולכן רבי יעקב צדיק, מה רוצים לומר? אמר פעם בשיעור, לפני 15 שנה, הקידוש של המגן אברהם, הקידוש הופכי שהרב אמר, איך יכול להיות שאדם כאילו חוזר משובה? מי נכנס בו, הנשמה, הרב הביא איזה מגן אברהם. מגן אברהם אומר, מגן אברהם אומר, מתי שאדם בלילה יושן, אם הוא עושה עבירות, קשים גרים לישראל כספחת. מצד שני, דוד המלך בני גרים, רבי עקיבא בני גרים, רבי מאיר בעל הנס ושמעיה ואבטליון, אונקלוס הגר. מעלה של גר יכולה להיות יותר מאשר מעלה של אדם מישראל? אונקלוס, שמעיה ואבטליון, שמעיה ואבטליון, היו קודש קודשים. רבי עקיבא, רבי עקיבא. בני גרים רבי מאיר בעל הנס. קשים גרים ישראל כספחת. לא יעזור כלום, גר זה גר, לא יעזור כלום. שורש שלו זה... עד שמזכך את עצמו. לכן רבי עקיבא הגדול, בסוף היה צריך למות מיטה משונה. מה מיטה משונה עושה? לזכך את הנקודה הזאת שנשמתו תגיע לזכך את השורש של הנשמה. יש נקודה מצד אחד שבגרים, שכשהוא בא להתקרב אז דוחים אותו ודוחים אותו כדי שזה יהיה אמיתי. שאלה, יש לנו נקודה לאיכשהו לדחוף גואל למצב כזה של התקרבות תחת כנפי השכינה, כמו שרואים אצל אברהם אבינו, כמו שרואים שהיה כזה מהלך גדול. אברהם אבינו לא, מה פירוש גייר אנשים? אברהם אבינו גם הוא לא היה יהודי. נהיינו יהודים במתן תורה בהר סיני. אגרנט אומר, אגרנט היה אחד מהאחרונים, הוא אומר שעד הר סיני היינו משפחת ישראל, ומהר סיני נהיינו עם ישראל. עד הר סיני היינו משפחת ישראל, לא היה יהודי. לא היה מציאות של יהודי, יהודי התחיל להיות מציאות של יהודי במתן תורה, בהר סיני, משם התחיל יהודי. אתמול אמרנו יסוד גדול, כתוב שעם ישראל מעל המזל, עם ישראל לא במזל, עם ישראל מעל המזל. מאיפה עם ישראל התחיל להיות מעל המזל? נהיינו מעל המזל ממתן תורה. ממתן תורה נהיינו מעל המזל. כביכול, מפה רואים יסוד גדול, אדם שאין עליו עול תורה, הוא בגדר במזל.
עכשיו יש מזל של אדם, המזלות משחקים בצורה כך, יהיה לך טוב. המזלות לא משחקים בצורה טובה, יהיה לך רע. מתי שאדם מקבל עליו עול תורה, הוא נהיה מעל המזל, הוא כבר לא קשור למזל. מעל המזל מהפירוש, לא קשור למזל. יכול לשנות את הכל. אז אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא היה צריך להוציא אותו מהצטגננים, להוציא אותו מהאטמוספירה, להוציא אותו בשביל ללכת ולשנות לו את המזל. ואברהם אבינו, מה שמוסיף לו בשם, אברהם, מה זה אברהם? היקום לו אברהם, הוסיף לו היי. מה זה היי? חמישה חומשי תורה. וברגע שאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא הוסיף לו חמישה חומשי תורה, אז הקדוש ברוך הוא הוציא אותו מחוץ להצטגננים, כבר לא קשור למזל, מעל המזל. אם כך, אם אדם רואה שהמזל שלו קשה, תקבל עליו עול תורה. כי אם אתה, אין עליך עול תורה, סימן שאתה הולך על פי הטבע. על פי הטבע אולי המזל שלך הוא לא טוב. אבל מתי שאתה מקבל עליך עול תורה, אתה יוצא מגדר של המזל, אתה נהיה מעל המזל. נהיה מעל המזל. אז מה שהטבע, מה שהכל אומר, זה לא מדבר אליך, זה משהו אחר. מה רבי דוד צדיק? זה רואים אנשים שחוזרים בתשובה ולוקחים עול שמיים, כבוד הרב אמר שפתאום. מתחילים לאבד מהפרנסה שלהם, מתחילים לאבד דברים, זה כמו משום שזה לא קשור, גם זה לא קשור למזל, יכול להיות שאדם, היה לו סוג של, צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך אל ארץ אשר אראך. מה פירוש של ארץ אשר אראך? מה זה אל ארץ אשר אראך? מה פירוש של המילים אל ארץ אשר אראך? יש על זה בן איש חי מפחיד, הבן איש חי אומר כך, בזוהר הקדוש כתוב תחזי, בוא ותראה, בגמרא כתוב תשמע, בוא ותשמע. אומר רבי נשחי, מה ההבדל בין הזוהר הקדוש שכתוב תחזי לזוהר, לגמרא שכתוב תשמע, בוא ותשמע. אז אומר הזוהר הקדוש כך, איפה כתבו את הגמרא, תלמוד בבלי, בבבל. מה זה בבל? חוץ לארץ. איפה כתבו את הזוהר הקדוש? בארץ ישראל, רבי שמעון בר יוחאי. אז בארץ ישראל, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה עד אחרית שנה, תחזי, בוא ותראה, רואים את השם. בחוץ לארץ, שזה ארץ שתחת אומות העולם, תשמע, בוא ותשמע, זה לא השם, זה לא, לא, זה תחת המזלות, זה לא הקדוש ברוך הוא, זה תחת המזלות. לכן אומר רבי נשחי, פה תשמע ופה תחזי. על מה בכתורות אומרת, בחר רבי יוחנן בן זכאי ואמר, השייך ישראל, בזמן נו צדיקים, רבי שמעון, איפה רבי שמעון? רבי שמעון צדיק, נו, מה רוצים לומר? תתקרבו צדיק, תתקרבו. רבי גיא, רציתם לומר משהו צדיק? רבי שמעון, תתקרבו צדיק, רבי שמעון מבני עלייה. ראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. רבי גיא צדיק. הרב שאל למה אברהם ביקש מהקדוש ברוך הוא ילדים? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו שיהיה לו ילדים, אז למה הוא שואל אותו? בחילה, לאט לאט. רבי גיא צדיק, תכף נגיד מה שאתם רוצים להגיד. אתמול אמרנו יסוד עצום. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זכה בארץ עולם ועבדו ואינו אומתם 400 שנה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זכה בארץ עולם ועבדו ואינו אומתם 400 שנה. בפסוק הזה יש שלוש דרגות של השעיבוד בגלות. בפסוק הזה יש שלוש דרגות של השעיבוד. ששלוש דרגות האלה בני ישראל עובדים, עוברים אותם במשך כל הגלויות. דרגה ראשונה, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך. מה פירוש גר? בני ישראל היו גרים, גם מי היה גר? יצחק היה גר, גר בארץ נוכריה. יעקב היה גר בארץ נוכריה, כיבדו את יצחק, כיבדו את יעקב. לא היה להם בעיות, הם היו בגלות, אבל מכובדים. גר מכובד. אדם יכול לגור באמריקה, להיות איש עסקים, מצליח, אבל הוא גר. זה לא הארץ שלו, זה לא המדינה שלו. ארץ הקודש זה ארץ של יהודי, אבל הוא חי פה, הוא סבא שלו, סבא של סבא שלו. אולי יש לו דרכון, אבל הוא גר, אנחנו גרים בארץ אחרת. הארץ שלנו זה ארץ הקודש, לא מדינת ישראל, ארץ הקודש זה הארץ שלנו. זה הארץ שלנו. זה ארץ הקודש, הארץ שלנו. אז בני ישראל,
יכולים להיות בחוץ לארץ, בגלות, בגדר של גר, כמו יצחק ויעקב. אז השם אומר לאברהם אבינו שלוש דרגות. דרגה ראשונה, כי גר יהיה זרעך. זה דרגה אחת. דרגה שנייה, ועבדו. פתאום אדם יכול להיות בגלות, כבר מחממים יותר את התנור. זה לא גלות כמו יצחק ויעקב שכיבדו אותם. אלא ועבדו, היהודים משעובדים, ראינו בגלות. יהודים היו בכל מיני מקומות, בסיביר, בכל מיני מקומות. היו עבדים, מעבידים אותם. כמו בני ישראל בארץ מצרים, שהיו מצרים, ששיבדו את בני ישראל, לא עינו אותם, אבל שיבדו אותם. ויש דרגה שלישית הקשה, וידוע תדע כי גר יהיה זרעך, זה דרגה ראשונה בארץ ועבדו, ויש דרגה שלישית ועינו אותם. מה זה ועינו אותם? כמו המצרים שהיו מענים את בני ישראל, לוקחים את הילדים שלהם, מרביצים להם, שמים את הילדים בקיר במקום לבנים. פרעה היה שוחט את הילדים, מתקלח ב-150 ילדים בבוקר, 150 ילדים בלילה. זה עינוי שעינו את בני ישראל. אם כך יש שלוש דרגות. ועבדו כגר יהיה זרעך, זה דרגה אחת בגלות. ועבדו זה דרגה שנייה. ועינו אותם זה הדרגה השלישית, הדרגה הקשה. ועל פי זה אפשר להבין, מתי שבני ישראל יצאו ממצרים, הקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל ושאל האישה מחברתה כלי כסף וכלי זהב. הולכים היהודים מלווים כלי כסף וכלי זהב. ואחרי כן הקדוש ברוך הוא, בקריאת ים סוף כתוב גדול היה מה שבני ישראל לקחו בים, הרכוש שבני ישראל לקחו בים סוף ממה ששאלו בארץ מצרים כלי כסף וכלי זהב. נבוא ונשאל, למה הקדוש ברוך הוא צריך שבני ישראל ילוו מהמצרים כספים? בשביל מה ללוות? קרה הים, כל המצרים יקחו את כל הכסף, היה מפלוט את זה, ויקחו את זה שם. בשביל מה צריכים ללוות כלי כסף וכלי זהב? אלא התשובה היא כך. מי שהתנהג ליהודים בגלות טוב, השם מחזיר לו טוב. מי שעבד אותם, אז צריך להחזיר כסף, לשלם. איך ישלם? ושאלו אישה מחברתה, ילוו כסף. הם לא עשו לנו רע, רק העבידו, קימו את דבר השם, שילמו על זה. ואלה שעינו אותנו היו צריכים להיות מעונים בים. אז לכן היה בזה שלוש דרגות. גם בשלב של ארץ מצרים, שלוש דרגות. רבי גיא צדיק. כן, צריך לשאול, שאלה שכבוד הרב שאל, שאיך אברהם אבינו מבקש ילדים מהקדוש ברוך הוא, כשכבר הקדוש ברוך הוא מבטיח לו את זה כבר הרבה לפני. אולי אפשר לתאר את זה על פי יסוד שכבוד הרב אמר, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, ויוצא אותו החוצה. שאברהם אבינו, לפני שהקדוש ברוך הוא הוציא אותו מעל הכוכבים, הוא פחד שהקדוש ברוך הוא יעשה לו נס, הוא לא רצה לסמוך על הנס שינקו לו בזכויותיו. הקדוש ברוך הוא הראה לו בטבע של העולם, שאם מוציאים אותו מכדור הארץ, שאם הוא מקבל עבור תורה, הוא יכול שהנס הזה יהיה בגדר טבע, ואז לא מנקים נס. מה פשוט נס בגדר טבע? שאם הוא מקבל עבור תורה, כמו שכבוד הרב אמר עם החמק. אז הוא מעל הטבע. הוא מעל הטבע, הוא יכול לשנות את זה בלי שינקו לו מהספק. אחרי חזק, טוב. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? אחד מהיסוד שכבוד הרב זה כשאדם חי את הטבע, שזה בעצם כל הטבע זה נס. אז לא מנקים לו מזכויות, כמו אבי חנן בן דוסה וכו'. אז איך רואים אצל אברהם אבינו, אל תירא אברהם, אנוכי זכרך הרבה מאוד, אגדל השמך. אברהם אבינו, יש מי שחי את הטבע כמו נס איתו מאברהם אבינו. הוא לא היה צריך לראות בכלל, הוא לא היה צריך לנקות לו מהזכויות, לא כלום. למה צריך כל כך דאגו לאגדל השמך ואנוכי זכרך הרבה מאוד? לא הבנו צדיק השאלה. הרב לימד אותנו יסוד שכשאדם חי את הטבע, הטבע זה בעצם נס, אז לא מנקים לו מהזכויות, כמו אבי חנן בן דוסה. למה אברהם אבינו כל כך פחד מהמיעוט זכויות והיה צריך להגיד לו אגדל השמך ודברים כאלה? הוא ודאי שהוא בדרגה כזאת, לפחות כמו אבי חנן בן דוסה. רבי תומר, אנחנו עונים בפשטות, לא באריכות, בתשובה כלאחר יד. אברהם אבינו, מה היה הניסיון שלו? השם אומר לו, תלך. עכשיו, מי שהולך, יכול להיות לו בעיות. השם אומר לו, אל תדאג, אני לא אלך בעיות. אז מצד אחד הוא אומר, השם אומר לי, תלך, זה ניסיון שצריך להתגבר עליו, אבל השם אומר, אל תדאג, לא לך בעיות. אז זה נהיה יותר קשה, כי הוא צריך לעבוד על עצמו, לא ללכת רגוע, לא בגלל שהשם אמר לו לא תדאג, אלא בגלל שהשם אמר לו ללכת. תחשבו צדיק. ביידיש אומרים נוח המון, עוד פעם, כן? הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, תלך. עכשיו אברהם אבינו צריך ללכת רגוע, השם אומר לך, תלך. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אל תדאג. אני אתן לך כסף, הכל, אל תדאג. אז אברהם אבינו מצד אחד אומר, אני צריך ללכת ולהיות רגוע, כי השם אמר לי ללכת, לא בגלל שהשם מבטיח לי כסף. אז הוא צריך לעבוד על עצמו, ללכת באמונה וביטחון, כי הוא עובד על עצמו באמונה וביטחון, לא בגלל שהשם אמר לו, אל תדאג. אתם מבינים צדיק? עוד פעם, לא חמור. השם אומר לאברהם אבינו, תלך. אברהם אבינו צריך לעבוד על עצמו, ללכת בביטחון ואמונה בשם, שאומר לו תלך.
אבל השם אומר לו, אל תפחד, אני אתן לך הכל. אז היצר הרע אומר לאברהם אבינו, הכל מצוין, אתה הולך ואומר לך ללכת וגם מבטיח לך כסף, בנים, ילדים, הכל, אז הכל טוב. אז תלך רגוע, אבל אברהם אבינו צריך ללכת רגוע, לא בגלל שהשם מבטיח לו, אלא בגלל שהוא, השם אמר לו ללכת, אברהם אבינו היה לניסיון כפול, גם ללכת ולהיות רגוע וגם לא לקבל את ההבטחה ולהיות רגוע. הניסיון היה מיניהו בה. רבו, אתם רוצים להגיד משהו צדיק? מי? רבי גיא? טוב, חזק. מי צדיקים רוצה לומר עוד דבר? אמרת לנסות פעם כל דבר, שאלה בניפון שהוא אמר, מי שילכוד את קריאת ספר. יחסה ביתו לאישה. הרב אמר שאדם צריך לעלות, לא בשביל הבן, לעשות את זה יותר לשם שמיים, ואז הוא ימשוך לשואל, גם אברהם אבינו. כדי שהוא אמר לה, גדל השם איך הרב אמר. ניתן לך בנים, אבל הוא היה צריך לעלות מעל זה, לעשות את זה לשם שמיים. חזק. אמרנו יסוד גדול השבוע, שהוא יסוד חשוב מאוד. אנחנו רואים שאברהם אבינו, רב שמשון מאוסטרופולי, קודש קודשים, רב שמשון מאוסטרופולי אומר, שאברהם אבינו היה נצוץ, חזר בגלגול, נצוץ, אפשר להגיד גלגול. תיקון של אברהם אבינו היה רבי יוחנן. וישמעאל הבן של אברהם אבינו, התיקון שלו היה ריש לקיש. רבי יוחנן וריש לקיש שרואים בגמרא כל הדבר היו חולקים וכולי, אחד היה גלגול של אברהם אבינו, אחד היה גלגול של ריש לקיש. ואם נסתכל על רבי יוחנן, הסיפור שהגמרא מספרת על רבי יוחנן ועל ריש לקיש, הסיפור הידוע. הגמרא מספרת שרבי יוחנן היה אחד האנשים היפים בעולם. הגמרא אומרת שהוא היה יושב בשערי טבילה, שערים של המקווה שאנשים עוברות, הוא היה אומר שאנשים הסתכלו בי וילדו ילדים יפים כמוני. אז הגמרא מספרת שרבי יוחנן יום אחד היה בנער, ריש לקיש היה, רבי שמעון בן לקיש, קראו לו ריש לקיש, הוא היה ראש הליסטים, ראש השודדים. הוא היה בצד השני של הנער. והוא ראה מהצד השני דמות של יופי גדול, הוא חשב שזה אישה, הוא קפץ מהצד אחד של הנער לצד השני של הנער. הוא הגיע לרבי יוחנן ואמר לו, ראה שזה איש. הוא אמר לו, שופרייך לנשי, היופי שלך זה יופי לנשים. אז ענה רבי יוחנן לריש לקיש, חלך לאורייתא, הכוח שלך זה כוח לתורה הקדושה. אמר רבי יוחנן לריש לקיש, אם אתה מבטיח לי שתקבל עליך עול תורה, אחותי יפה ממני, אני אתן לך את אחותי. קיבל עליו ריש לקיש עול תורה, ניסה לחזור לצד השני, תש כוחו. תורה מטש את כוחו של אדם. ירד הכוח של רבי של ריש לקיש. בכל אופן, הגמרא מספרת, ריש לקיש לקח את אחותו של רבי יוחנן, התחתן איתה. רבי יוחנן ישב ולמד אותו תורה, וריש לקיש עלה ועלה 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 והתעלה ועלה והתעלה, עד שנהיה תלמיד חבר של רבי יוחנן. הגיע ברמות הגבוהות ביותר להיות תלמיד חבר של רבי יוחנן. כמעט אין סוגיה בש"ס שאין בה ממרות של רבי יוחנן וריש לקיש. בתלמוד ירושלמי, תלמוד בבלי, כל מקום רבי יוחנן וריש לקיש, בכל מקום היו ביחד. כל סוגיה, כל כמה דפי גמרא, רבי יוחנן וריש לקיש, כל הש"ס כולו, תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי, מעול ומעורבב ברבי יוחנן וריש לקיש. הגמרא מספרת שהגיעו לחלוק על הסכין, על החרב, מתי מקבל טומאה. רבי יוחנן אמר סברה, ריש לקיש אמר סברה. אמר רבי יוחנן לריש לקיש, אתה היית פעם שודד ליסטי, אתה מבין בחרבות, אולי אתה תדע. אמר רבי ריש לקיש לרבי יוחנן, פעם הייתי ליסטי, פעם הייתי נקרא רב הליסטים, ראש הליסטים, והיום אני רב תלמידי חכמים. הגמרא אומרת שחלש דעתו של רבי יוחנן, רבי יוחנן נפגע מזה, רבי יוחנן הקפיד עליו. ריש לקיש הידרדר בבריאות, נהיה חולה. אשתו של רבי ריש לקיש, אחותו של רבי יוחנן, באה לרבי יוחנן, אמרה לו, תתפלל על בעלי שלא ימות, על ריש לקיש. אמר לרבי יוחנן, אני לא מתפלל עליו. היא אמרה לו, אני אהיה אלמנה, מי יפרנס אותי? הוא אמר לה, אני אפרנס אותך. אמר לו, הילדים יהיו יתומים, מי יפרנס אותם? אמר לו רבי יוחנן, אני אפרנס אותם. אומרת הגמרא, המשיך להקפיד עליו ריש לקיש, רבי יוחנן, עד שנפטר ריש לקיש. אחרי שנפטר ריש לקיש,
רבי יוחנן ביקש מריש לקיש, רבי יוחנן התחיל לבכות, התחיל להיזכר בריש לקיש, התחיל לבכות. הגמרא אומרת, הביאו לו את רבי אלעזר בן פדת שילמד איתו חברותא. הגמרא אומרת שהוא לא שמח בזה, היה כל היום בוכה וצועק, איפה ריש לקיש, איפה ריש לקיש, איפה אתה בן לקיש, איפה אתה בן לקיש, עד שהתחיל לאבד את דעתו. ואז התפללו חכמים, ביקשו עליו רחמים, ורבי יוחנן נפטר מן העולם. לא, פחדו שחס ושלום יהיה לו בושות, שיאבד את דעתו, מוטב שאמרו חכמים שימות ולא יחיה. התפללו עליו ואיבד את דעתו. אז אומר רבי שמשון מוסטרופולי, יסוד גדול. אומר רבי שמשון מוסטרופולי, רבי יוחנן היה גלגול של אברהם אבינו. ולכן כתוב שרבי יוחנן היה יפה תואר, אברהם אבינו היה יפה תואר. כל מה שכתוב אצל אברהם אבינו כתוב אצל רבי יוחנן. הגמרא מספרת, אנחנו רואים בקצרה, קשה לנו הדיבור פתאום בצורה קשה. הגמרא מספרת על רבי יוחנן שהיה לו 10 ילדים, וכל ה10 ילדים שלו מתו במיטה משונה. והגמרא מספרת, הילד הקטן של רבי יוחנן היה יום אחד מערבב קערה גדולה בצבע, נפל בתוך הקערה ונשרף והתבשל כולו. רבי יוחנן לקח את האצבע הקטנה שלו ועשה שרשרת ושם את האצבע על הגרון שלו בשרשרת. ומתי שהיה הולך לנחם אנשים, היה אומר להם, תראו, היה לו 10 ילדים וכולם מתו מיטה משונה. וזה האצבע של הילד האחרון והוא מאמין בשם בכל כוחו. הגמרא מספרת ואומרת, אז אפשר לומר, מה זה 10 ילדים? זה 10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו. מה היה הניסיון האחרון של אברהם אבינו? עקדת יצחק. מי זה יצחק? הבן הקטן של אברהם, האהוב של אברהם. מה זה היה רבי יוחנן, הבן העשירי של רבי יוחנן? זה כנגד עקדת יצחק, 10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו. נלך לריש לקיש. הגמרא אומרת על ריש לקיש, איפה הוא חזר בתשובה? במים. מה התורה מספרת על ישמעאל? שמתי שאברהם אבינו זרק אותו מהבית, נתן לו רק קט של מים. כל העניינים של ישמעאל מים. כל העניינים של ישמעאל ליסטי, רבי ישמעאל, ריש לקיש ליסטי. אז התיקון של רבי יוחנן היה באברהם אבינו, שלהמשיך את אברהם אבינו, מה שהיה חסר אצל... מה שהיה חסר אצל אברהם, רבי יוחנן השלים, ומה שהיה חסר אצל ישמעאל, ריש לקיש השלים. מישהו רוצה צדיקים לומר דבר? מחילה, אנחנו נאריך בזה ביום אחר, קשה לנו לדבר, השם ייתן הצלחה, ברכה, שמחה וישועה וכל הטוב בעזרת השם. נסיים, קדיש, רבי יוחנן. תודה רבה.